apenas nos pusimos en dos pies. והניסיון הזה הוא ניסיון אחר, להזמין אנשי תרבות, אומנות, אנשי רוח, פעילים, שהרימו את הכפפה ותודה לכולכם, בעצם להתייחס, גם אם הם לא מכירים קודם את העבודה, או לא מכירים את העבודה הספציפית, כאן בחדר, אחרי שהם ביקרו בחדר של לוסי, להבין ולנסות להתייחס באופן שלהם, אינטואיטיבית, באופן בלתי אמצעי וראשוני. סוג של הצפה אם זה יותר ברור בחדר של לוסי, ואם פה זה בצורה מוסווית, אני חושב שמה שנמצא פה בריק הוא כל מה שלא נאמר ויושב בפנים ועתיד להיאמר. יש פה כאילו זיכרון שלא יודע סובה, וסך הכל יש פה ניסיון לשתף במה שבעצם אי אפשר לשתף. יש שני סוגים של זיכרון, אז זיכרון שהוא זיכרון אישי, וגם הזיכרון הקולקטיבי, שהם שניהם באים לידי ביטוי בתערוכה אצל אלחנדרה ולוסי. גם כאן וגם בחדר של לוסי, הפרגמנטציה, החלקים, הקטנים, החתוכים, הפיסות האלה, הם באיזשהו ניסיון להתחבר או לבנות איזשהו עולם קוהרנטי כלשהו מהפיסות האלה. גדלנו גם כיהודיות, גם כנשים או ילדות, תחת משטרים דיקטטוריים, תחת תקופות דיכוי קשות. כל חופש, כל נגיעה בחופש, כל ביטוי של חירות, היא עבורנו סוג של זיכרון יקר. יש כאן הרבה נגיעות של ריח, טעם, צבע, ממקום אחר. תותים מלכלכים. כאשר אנשים חוו את המציאות, היא לא הייתה בצבעי לבן וכחול, והיא לא הייתה בצבעי ורוד וזהב. המציאות היא הייתה המציאות כפי שאז חוו אותה. כלומר, מדובר בעיבודים, חתוך לחתיכות, מנופץ, גזור לגזרים, לסרטים, לצבעים, נצבע בגוונים ורודים או בגוונים כחולים או גם וגם, נגזר לחתיכות, מנופץ. יש משהו בניפוץ ובחיבור מחדש שהוא תמיד מעשה של בנייה ותמיד גם מעשה של הרס. הגדולה של החתיכות הקטנות האלה, שאפשר פשוט להרוז אותם במזוודה ולקחת אותם למקום אחר. כתמים נורא פיוטיים, אבל גם כתמים של משהו שלא היה צריך לקרות. אני מוצאת כאן את היצר ואת הרוח, או את היצר והסחלטנות שבאים לידי ביטוי בשתי התערוכות, כמו שאנחנו מוצאים הרבה פעמים בפילוסופיה הנאופלטוניסטית. פה להיות מריונטה ולהרגיש איך הסביבה מתמרנת אותך לפעמים. אני, כשפענחתי את זה, פענחתי את זה כשפעה, כמשהו שהוא עולה על גדותיו. שפעה של גזרים, נכון, אלה גזירי זיכרונות, אלה חתיכות, הן דהויות קצת, הן הזהב הוא לא זהב והוורוד הוא לא וורוד. לראות את הילדה שממשיכה לשחק, שמסוגלת לשחק ממרחק השנים. Somos una especie en viaje. No tenemos pertenencias, sino equipaje. Vamos con el polen en el viento. Estamos vivos porque estamos en movimiento. Nunca estamos quietos, somos transhumantes, somos padres, hijos, nietos y bisnietos de inmigrantes. Es más mío lo que sueño que lo que toco. Yo no soy de aquí, pero tú tampoco. Yo no soy de aquí, pero tú tampoco. De ningún lado, de todo, de todos lados un poco.